הבגדים, עוד עם השפם. זהו, שלא ידעתי לקרוא מה הוא כתב, ורדפתי אחריו, ואני אומר לו, כבודו, כתב לי משהו, ואינני מצליח לפענח. אז הוא אומר לתת לי את הראש, כמו אבא טוב, סבא טוב, הוא אומר לי, בברכה לבדיק, אני מברך אותך. עם כל האפת של ה... בתוך כל מחנה הייתה אהבה עצומה, נכון, של שירה בצוותא. כשבאים יחד, אז שירים. ושותים, בעיקר הפולנים או הרוסים או כל המזרח אירופאים, מביאים מגש קטן עם כוסיות כסף עליו, אחד בקבוק של שנאפס, של קוניאק או של... משקה אחר כזה, ואחר מרביצים אותו במכה. יש כמה שנים שם עוד אחד. תנועת החירות בהנהגתו של מנחם בגין סללה את דרכה לאורו של המנהיג זאב ז'בוטינסקי. בנו ארי היה חבר הכנסת הראשונה מטעם חירות, אבל פרש לאחר זמן מה והקים סיעת יחיד. לא, זה היה ברור שהוא מצטרף להנהגת המדינה? לא, לגמרי לא, לגמרי לא. הוא קרא דברים שסבא כתב, ובניי ונכדיי יבחרו ויבחרו לכנסת, לאספה המכוננת, והוא הרגיש שזה מעין צוואה בשבילו. הציעו לו את המקום ה-18, והוא אמר לו, אני מוכן להירשם רק במקום ה-14. ושאלו אותו למה, הוא אמר, כי רק 14 איש יבחרו. אמרו לו, השתגעת? והוא אמר, אני אומר לכם שיותר מ-14 לא יבחרו, ואכן 14 נבחרו. וכך הוא נכנס לאספה המכוננת, שהפכה אחר כך לכנסת הראשונה. בין חברי סיעת חירות היו שנשארו בכנסת עוד שנים ארוכות, אבל היו לא מעט שכיהנו בכנסת הראשונה ובחרו לפרוש מהחיים הציבוריים בתום כהונה אחת בלבד. אחרי כהונה אחת, תנועת החירות נפלה מ-15 מנדטים ל-8 מנדטים. אז חלקם עזבו את הנגב הראשונה, מה לעשות? הניסיון שלו ושל עוד כמה חברים מחירות ועוד כמה חברי כנסת מפלגות אחרות לקדם הניסויים האזרחיים, למשל, החוקה, שלא הצליח. הוא די, אני חושב, הוא פשוט משתעמם שם, מרגיש שהוא לא עושה, מספיק, שהוא נטרל, שהוא צריך להתפשר, לכן הוא עזב את הכנסת, לא בגלל השנאה או האיבה מיוצאת בן גוריון, אלא יותר אני חושב כי הוא היה איש חסר פשרות. הוא כבר אז נלחם על זכויות האישה, דרש דרך אגב את ביטול הממשל הצבאי, הוא טען שזה אווילות, ועל רקע של כל הוויכוחים האלה, אני חושבת שבעיקר הוויכוח של נושא הכפייה הדתית והפרדת הדת מהמדינה, היה פיצוץ בינו ובין חירות, והוא והילל קוק פרשו וכל אחד הפך לסיעת יחיד. בגין יכול היה להפנות עורף, גם אם הוא חלקי וגם אם הוא אידיאולוגי, לבן של זאב ז'בוטינסקי? בהחלט כן, הוא עשה את זה כל השנים. זאת אומרת, הוויכוחים ביניהם לא הסתיימו עד יום מותו. למרות שאנחנו קבוצה קטנה של ילדים, התפתח איזשהו משחק, כי בין אלה שחותמים מיד בקלות, בין אלה שיש קושי להחתים אותם. ואז יום אחד אוסף אותנו מנחם בגין ואומר, בניי, האם נכון הוא ששבע חתימות שלי הן תמורת חתימה אחת של ראש הממשלה? זו המחיר? כי הוא נמפק לכל אחד חתימה בלי שום בעיה. פשוט אותי עצור, בפורום הזה שאני מספר עליו, אני עומד כאן אצלנו בבית, כמו שהיו אצל בגין או אצל בריא או אצל מנדור. כל עוד לא היה שם בן אליעזר, השיחה הייתה פולנית.